הבנתי באופן סופי שתוך 10 ימים עם פקיעת תקנות יוש, מדינת ישראל תיכנס לנזקים ביטחוניים כבדים ולכאוס חוקתי. את זה לא יכולתי לאפשר. ידידי שר החוץ יאיר לפיד ואני החלטנו לפעול יחד לפיזור הכנסת ולקביעת בחירות במועד מוסכם, תוך העברה מסודרת של השלטון והבטחת האינטרס הלאומי של מדינת ישראל גם בתקופת המעבר. המדינה ממשיכה. בניגוד לאופוזיציה שהפכה גם את קודש הקודשים של ביטחון ישראל לכלי משחק פוליטי, אגב באופן חסר תקדים, אז בשום שלב של כהונתי לא הסכמתי ששיקול פוליטי ישפיע באיזושהי דרך על ביטחון ישראל.